שמי ארתור גייפמן, אני בן 59, נשוי לנירה, אבל לארבעה ילדים, כבר לא כל כך ילדים, כולם גדולים, אפילו הפכתי להיות סבא לפני שבועיים, ולמדתי מדעי המזון לפני קצת יותר מ-30 שנה, והתמחיתי בתחום של תוספי מזון, חומרי גלם לתעשיית המזון ותוספי תזונה. ואני הולך לדבר איתכם היום על מוצרים שקשורים לבריאות של חברת אריקס. אני מאוד מקווה שתהנו. ואם יהיה לכם שאלות, אחרי שאני אסיים, אני אסתכל, יש פה צ'אט, כולכם יכולים לכתוב. אני אסתכל על זה רק בסוף המצגת, ואני אנסה לענות על שאלות, ואם יהיה לכם שאלות גם אחר כך, תוכלו לפנות למי שהזמין אתכם. אני תמיד זמין לכל מי שצריך עזרה, אז אני מאוד מקווה שתהנו. אז יאללה, נתחיל. לצורך העניין, הכינותי מראש איזושהי מצגת, וזה מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו. טוב, חברים, אנחנו הולכים לדבר היום על בריאות 330. הזמין אתכם לשמוע על בריאות. עכשיו, מה זה בריאות? בריאות זה לא אומר לא להיות חולה, אלא בריאות זה אומר שהגוף שלנו, כשאנחנו מדברים על בריאות פיזית, זה אומר שהגוף שלנו נמצא בבריאות מיטבית, אוקיי? זה אומר שהוא בעצם, כל המערכות בתוך הגוף שלנו פועלות בצורה מיטבית. ובשביל שזה יוכל להתקיים, אנחנו צריכים לתת לגוף שלנו את מה שהגוף שלנו צריך. עכשיו, אנחנו לא הולכים לדבר לא על תרופות ולא על דברים שמרפאים דברים, כי הגוף מרפא את עצמו. לא יודע אם חלק מכם שמע על מה שנקרא רפואה תזונתית, אבל רפואה תזונתית בדיוק מדברת על זה, ואני אסביר קצת בהמשך. בריאות, אנחנו הולכים לדבר על מוצרים של חברת אריקס, ואני אספר לכם קצת על החברה. אריקס זאת חברה אמריקאית שהוקמה לפני 9 שנים, על ידי האנשים שאתם רואים כאן, ואני מראה לכם את הבעלים של החברה, מסיבה אחת פשוטה. לא יודע כמה מכם נכנסתם לאיזשהו בית מרקחת או איזשהו פארם, בשביל לקנות, לא משנה מה, ויטמין C, אומגה 3, או משהו כזה, ונכנסתם ופתאום ראיתם על המדף, מלא ויטמין C, ויטמין C, ויטמין C, ויטמין C, ויטמין C, ויטמין C, ואחד, בצד אחד זה עולה איזה 350 שקל, באמצע זה עולה 120 שקל, ובקצה השני זה 360 שקל. עכשיו, אנחנו כאנשים רגילים, אין לנו מושג מה ההבדל בין זה שעולה כלום לבין זה שהוא נורא נורא יקר. אז מה שרוב האנשים, עושים זה שזה שמאוד יקר גנבים, זה שמאוד זול זה בטוח זבל, וקונים מה שבאמצע. אבל לא באמת יודעים אם קנינו את הדבר הנכון. ואני יכול להגיד לכם בתור בן אדם שנמצא כבר קצת יותר מ-30 שנה בתעשייה הזאת, מי שקובע את האיכות של המוצרים זה קודם כל הבעלים של החברה, כי הם קובעים את המדיניות. ואני אספר לכם קצת על הבעלים של החברה. עד לפני 11 שנה הם ניהלו חברה של תוספי תזונה, מאוד גדולה, הם הביאו את החברה למחירות של כמעט מיליארד דולר, ובערך לפני 10 שנים הם החליטו לפרוש כמקשחת כל ההנהלה של החברה, כי הבעלים של החברה, הוא ביקש מהם להתחיל לעגל פינות. מה זה אומר לעגל פינות? אתם יודעים, רוצים להתחרות במחיר, אולי נוריד קצת באיכות של החומרי גלם, ובאמת בתוספי תזונה, לאיכות של החומרי גלם יש משמעות מאוד כבדה, כי מזהב אפשר לעשות זהב, וזבל, אבל מזבל אפשר לעשות רק זבל. והם לא הסכימו בשום פנים ואופן, הם נכנסו לתעשייה הזאת של התוספי תזונה, ובאמת בשביל לתמוך
בבריאות של האנשים, והם פרשו והחליטו להקים את חברת אריס. מי שעומד בראש החלק המדעי של החברה זה דוקטור ריי סטרנד. דוקטור ריי סטרנד הוא אחד הרופאים המובילים בתחום של רפואה תזונתית. רפואה תזונתית זה תחום שהחל בסוף שנות ה-80 של המאה הקודמת, שדובר על זה שבעצם הגוף שלנו, בשביל שהוא יעבוד בצורה מיטבית, הוא צריך לקבל את מה שהוא צריך. והגוף שלי הוא הגוף שלכם, הוא לא אותו גוף. אין ספק שהצרכים של הגוף שלי הם שונים מהצרכים של הגוף שלכם, ולכן הרפואה התזונתית בעצם מה שהגדירה, זה שצריך לתת תוספי תזונה בעודף לאנשים, כמובן לא בעודף שלו להזיק לאנשים, כדי שהגוף ייקח את מה שהוא צריך, וינצל בצורה מיטבית את הנוטריאנטים שאנחנו מכניסים לגוף. דוקטור ריי סטרנד, בלי שום קשר לאריקס, הוא אחד, כמו שאמרתי, אחד הרופאים המובילים בתחום, הוא רופא קונבנציונלי והוא נכנס לתחום, בעקבות זה שאשתו חלתה לפני קצת יותר מ-20 ומשהו שנה, במחלת פיברומיאלגיה. מי שלא יודע, פיברומיאלגיה זאת מחלה אוטואימונית מאוד קשה, היא גורמת לחולשה מאוד מאוד גדולה ולכאבי תופת בכל הגוף. ולרפואה הקונבנציונלית אין פתרון, הוא כרופא רגיל לא הצליח לעזור לאשתו, אשתו הייתה מאמנת סוסים, והיא הגיעה למצב שכבר לא יכלה לקום מהמיטה, והיא כל הזמן אמרה לו, בוא אולי שמעתי שוויטמינים, מינרלים, נוגדי חמצון, והוא כל הזמן היה מהרופאים האלה שתמיד אמר שמישהו שואל אותו אם לקחת ויטמיני, תמיד אמר, אין שום בעיה, תיקח, אבל תיקח את הכי זול, אחרת זה פיפי יקר. אבל הפעם הוא נכנע, כי הוא לא הצליח לעזור לה, והוא התחיל לתת לה ויטמינים, מינרלים, נוגדי חמצון, ולהפתעתו הגדולה, תוך חודשיים היא קמה מהמיטה, ואחרי שנה היא חזרה לחיים רגילים, היא עדיין, אחרי 20 וכמה שנים היא עדיין חולת פיברומיאלגיה. אני הכרתי אותה לפני כמה שנים בארצות הברית, היא כבר הייתה גם כן לפני שנתיים פה בארץ, היא חיים רגילים למרות זאת. הוא כתב כמה רבי מחר, ואחד הספרים שהוא כתב, תרגמו אותו גם לעברית, מה שהרופא שלך אינו יודע על זה רפואה תזונתית עלול להרוג אותך, זה ספר שבעיניי הוא חובה לכל בן אדם שחשוב לו הבריאות שלו. אפשר לקנות את זה בכל חנות ספרים, סטימצקי, צומת ספרים. זה כתוב בשפה שכל אחד יכול להבין, מציע לכם, לא משנה אם תאהבו או לא תאהבו מה שתשמעו בהמשך, אם הבריאות שחשובה לכם, כדאי לכם לקרוא את הספר הזה. דוקטור ריי סטרנד עומד בראש שתי ועדות, ועדה אחת של רופאים שאמונים על הפיתוח של המוצרים, וועדת וולנס שהיא נקראת, שהיא ועדה שמורכבת ממגוון של אנשי מקצוע, מטפלים, קוסמטיקאים, רופא שיניים, כל מיני מסוגים של מטפלים, והם אמונים על המחקר, וככה בעצם האריקס פיתחו את המוצרים. דוקטור ריי סטרנד, במשך כמעט 8 שנים אחרי שאשתו התחילה להחלים, הוא חקר את הנושא הזה של התוספי תזונה. הוא עבר על מעל 13,000 מחקרים קיימים, שהרבה מהם חברות תרופות פשוט גנזו אותם, כי הם לא רוצים שאנחנו נדע שחומרים טבעיים יכולים לעזור לנו לשפר את הבריאות שלנו. ולמרות שעל פי חוק אסור לתת התוויות רפואיות לתוספי תזונה, עובדה, יש הרבה מאוד מחקרים שתוספי תזונה תומכים בגוף שלנו, כדי שהגוף שלנו יהיה בבריאות מיטבית. איך עוד דרך לדעת איכות של מוצרים? זה איזה אישורים ותעודות יש ליצרן. אז לאריקס יש תעודות ברמות הכי גבוהות. אתם יודעים שלתוספי תזונה אין צורך באישור של ה-FDA או של משרד הבריאות האמריקאי, אבל למרות זאת, לחברה יש אישור של ה-FDA על המתקן ייצור, יש להם אישור OTC, שזה אישור לייצר תרופות ללא מרשם רופא, וזה מחייב אותם בעצם לעמוד בסטנדרטים של פארמה.
אוקיי? זה אומר שיש להם, מי שמבין קצת באישורים כמו GMP, שזה ייצור בתנאים נאותים, ו-ISO 9000, זה בעצם תקני איכות מאוד גבוהים, והחברה מתחייבת שכל החומרי גלם שמשתמשת, הם הזמינות הביולוגית או המסיסות שלהם היא מעל 90%, שזה מאוד מאוד גבוה. אוקיי? זה בעצם מה שקובע, אתם רואים, שאנחנו לוקחים משהו לגוף, אנחנו רוצים שהוא ייכנס לתוך הגוף כדי שזה יעזור לנו, ולא רק להכניס אותם לפה. מעל 90% זה מאוד מאוד גבוה, הרבה מעל הממוצע. ובאמת אריקס קבעו סטנדרט חדש בנושא הזה. אתם יודעים שיש סטנדרט בארצות הברית שזה נקרא גולד סיל. בשביל לעמוד בגולד סיל צריכים לעמוד בכל מיני סטנדרטים, ויש למשל, אני אתן לכם דוגמה, מוצר אחד שאני אדבר עליו תכף בהמשך, מוצר שנקרא וינאלי, שהוא עשוי מתמצית זרעי ענבים. אז כדי שהמוצר הזה יקבל את התו זהב, הוא חייב לעבור מעל 30 בדיקות. אריקס על המוצר הזה עושים מעל 300 בדיקות. עכשיו, הם לא עושים את זה כדי שאני אספר לכם ואתם תגידו וואו, הם עושים את זה כי הם בודקים את באמת מה שחשוב מבחינתם, והם באמת קבעו סטנדרט חדש בתעשייה הזאת, קוראים לזה Arc Seal of Approval, וזה הגיע לרמה כזאת שאפילו הספקים של החומרי גלם היו צריכים לעמוד בסטנדרטים שהם לא היו רגילים כשהם סיפקו את החומרים לתעשייה. אישור נוסף שהוא מאוד מאוד מרשים, זה אישור של ה-NSF, מכון התקנים האמריקאי, שזה אישור צד שלישי, כי עם כל ההצהרות שיש לאריקס, מישהו חייב לאשר את ההצהרות שלהם, וזה בדיוק מה שה-NSF עושה לחלק מהמוצרים של אריקס. לאריקס יש כמה מחלקות של מוצרים, אבל היום אנחנו נתמקד בעיקר במחלקה של התוספי תזונה ומוצרים אחרים שתומכים בבריאות של הגוף שלנו. המוצרים הראשונים שאני הולך לדבר עליהם, זה ויטמינים ומינרלים, קוראים לזה אופטימל V ואופטימל M. מה שמיוחד בויטמינים ובמינרלים זה שני דברים. אחד, ההרכב של הויטמינים והמינרלים, הם תואמים את המחקרים של דוקטור איסטרן. דבר נוסף, הויטמינים, כל הויטמינים הם ויטמינים טבעיים. עכשיו, רק שתבינו, מעל 95% מהויטמינים שאתם תקנו בבתי מרקחת, הם ויטמינים לא טבעיים, סינתטיים. עכשיו, זה לא אומר שהם לא טובים, פשוט הזמינות הביולוגית היא פחותה. וזה חלק מאוד חשוב. לגבי המינרלים, אתם יודעים שמינרלים זה כמו סידן, מגנזיום, זה ממחצבים. אז אם אנחנו ניקח סידן מהאדמה ונכניס את זה לפה, הגוף כמעט ולא יספוק כלום. כל המינרלים של אריקס הם מינרלים אורגניים, שהם בעצם הם מפיקים אותם מצמחים שהם שם כבר קשורים עם איזושהי מולקולה, שזה הופך אותם ליותר מסיס, ואז הגוף יכול לקלוט את זה יותר טוב. אז הזמינות הביולוגית היא הרבה יותר גבוהה, וכמו שאמרתי מקודם, החברה מתחייבת על זמינות ביולוגית של לפחות 90%. המוצר הבא זה הוינאלי, המוצר שדיברתי עליו קודם, זה אחד המוצרי הדגל של החברה, בטח בתקופה שאנחנו חווים בחודשים האחרונים. המוצר הזה הוא מוצר שמורכב מתמצית זרעי ענבים, ויטמין C, אסרולה, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ויטמין C יחד עם תמצית זרעי ענבים, בעצם מכפיל את הפעילות של הויטמין C בין פי 20 לפי 50, שזה מדהים. לכן גם אם תראו בה לקופסה, זה לא שיש פה איזה 2000 מיליגרם של ויטמין C, אבל השילוב הוא שילוב מנצח, המוצר הזה תומך במערכת החיסונית שלנו, והוא תומך ברקמות הרכות, שזה כל הרקמות בתוך הגוף, הריאות, האור, העיניים, המערכת הקרדיו-וסקולרית, שזה מערכת הדם, זה אנטי-אוקסידנט, נוגד חימצון מאוד חזק, מי שלא יודע מה זה נוגד חימצון, אני אתן הסבר קצר, אתם יודעים מים וברזל, מה זה נותן? נותן לנו חלודה, וזה בדיוק מה שקורה לרקמות שלנו, מזה שאנחנו אוכלים לא את האוכל הכי בריא, ושותים מים שהם לא נקיים לגמרי, מזה שאנחנו נושמים אוויר ממש נקי, אתם יודעים, מזה שאנחנו חיים במדינת ויפאסנה, נכון? אין פה לחץ, הלחץ, הסטרס גורם לגוף שלנו לייצר חומרים שנקראים רדיקלים חופשיים,
והחומרים האלה בעצם מחמצנים את הרקמות שלנו. והמוצר הזה בדיוק בא לתפוס את ה... להתחבר לרדיקלים החופשיים בשביל למנוע את ההתחמצנות, כי חמצון של הרקמות גורמים לתעוקה חמצונית, וזה בעצם מקור להרבה מאוד מחלות, בעיקר מחלות אוטואימוניות, ובדיוק מזה אנחנו, שזה בעצם המחלות של המאה ה-21. המוצר הזה, אני יכול לספר לכם שאנחנו לוקחים אותו כבר מעל 5 שנים, אני והילדים, אנחנו במהלך 5 שנים האלה, יכול להגיד לכם שאנחנו בבריאות מיטבית, אנחנו נותנים תמיכה לגוף שלנו בשביל להגן על עצמו בפני כל מיני מחלות כמו שפעת וכאלה, ואני מאוד מאוד נזהר במה שאני אומר, כי אסור לתת הדעויות הרפואות למוצרים האלה, אבל ברגע שאתה תומך במערכת החיסונית, אז אתה יותר עמיד בפני מחלות אחרות. הרג'ובניק זה מוצר ייחודי של האריקס, זה מוצר שייצרו אותו במיוחד לספורטאים מקצוענים. יש פה הרכב של תערובת של תמציות המופקות מפירות על, כמו אסאים, מנגוסטין, גוג'י ברי. יש פה מגבירי ומחזקי אנרגיה טבעית כמו אל-תאנין, שזה חומצת אמינו שמופקת מעלי תה, קמומיל, שכולכם יודעים, שהוא בא לתת לנו רוגע. עוזרר זה סוג של תות יער שעוזר לנו להתפקס, תומך בפוקוס, ותמצית פולי קפה ירוקים, שזה בעצם התצורה של קפאין הכי נקייה, שלא גורמים לנו לקזזית, מי שלא יודע שקפה למשל כשקולעים אותו, נוצרת שם איזושהי מולקולה שנקראת קפסטול, שהמולקולה הזאת יש אנשים שמאוד רגישים אליה, ויש אנשים שכששותים קפה פתאום מרגישים כאילו דופק מהיר, וזה פחות נחמד. המוצר הזה הוא תומך בחידוד ריכוז, הוא גורם לנו להיות במצב רוח טוב, בעיקר לאנשים שעובדים הרבה שעות כמוני, אני הרבה פעמים באמצע בצהריים לוקח 2 או 3, וזה פשוט ממשיך את האנרגיה הטבעית של הגוף, אם אני הולך לחדר כושר, אני לוקח 2 או 3 לפני אימון, זה פשוט משפר את התוצאות, זה תומך באנרגיה של הגוף, ומשהו שאני הולך לספר לכם, שהחברה לא דיברה על זה, ואיך אומרים, אני רק יכול לספר לכם מתוך ניסיון פה בארץ, אתם יודעים, אנחנו כישראלים תמיד חושבים, לא תמיד אולי יותר מדי לעומק, אבל אנחנו חושבים לרוחב, אם אנחנו מדברים על מוצר שהוא נותן לנו אנרגיה, נותן רוגע ופוקוס, הרבה אנשים ישר עשו את ההקשר לבעיות קשב וריכוז, וחבר'ה שהיה להם ילדים, שיש להם עדיין ילדים, אבל ילדים שהיו על רטלין ודברים כאלה, הם נתנו להם מוצר הזה, והתוצאות היו תוצאות מפתיעות לטובה. זה לא החליף לגמרי את התרופות, אבל אני יכול להגיד לכם שיש היום פסיכיאטרים ופסיכולוגים במדינת ישראל שנעזרים במוצר הזה בשביל לעזור לאנשים שיש להם בעיות קשב וריכוז, אז זה בתור תמיכה. מוצר פשוט נהדר, אצלי זה נמצא בתיק תמיד, ותשאלו כל בן אדם שכבר קשור לאריקס, סביר להניח שתמצאו בתוך התיק שלו את המוצר הזה, פשוט מוצר מדהים. רסטוריקס. רסטוריקס זה מוצר גאוני, שהוא נועד לניקוי רעלים. לא יודע כמה מכם שמעתם אי פעם על ניקוי רעלים. ניקוי רעלים אפשר לעשות בכל מיני צורות, אפשר לעשות בדיאטות, יש חוקנים, מיצים. אריקס עשו פשוט משהו גאוני. הם עשו מוצר שמאוד קל לשימוש, מאוד פשוט, הוא בנוי על חומר שנקרא זאוליט. זאוליט זה סוג של חול וולקני, שמה שמאפיין את החול וולקני, שכל גרגיר יש לו מלא מלא חורים קטנים, שהחורים האלה בעצם מושכים בלחץ קפילרי את הרעלים שמצטברים בשכבה של השומן הבטני, דרך הכבד, ומוציא את הרעלים החוצה. עכשיו, מה זה הרעלים האלה? הגוף שלנו הרי זה דבר גאוני, הוא יודע להיפטר כמעט מכל דבר. יש אבל חומרים מסוימים שהוא לא יודע להיפטר, למשל, מתכות כבדות. מתכות כבדות, אז מה שהגוף עושה, כדי שאנחנו לא נמות בגלל שזה רעיל לגוף שלנו,
פשוט אוגר אותם בתוך השומן הבטני. השומן הבטני זה לא רק הקרס, אלא זה השומן שוטף את כל האיברים הפנימיים, ואוגר אותם שם. אם אנחנו לא ניפטר מהרעלים האלה, לאורך השנים, גם השומן הבטני יכול להתחמצן, ויכולים להיווצר כל מיני מחלות, בגלל תעוקה חמצונית שם, לא עלינו, מחלות לא נחמדות, ולכן מאוד חשוב לעשות ניקור רעלים. אני בחיים לא עשיתי ניקור רעלים עד לפני 5 שנים, ואני יכול לספר לכם שפעם ראשונה שעשיתי את זה, ירדתי 4 קילו, אני לא בן אדם שמן, הייתי כנראה שמן מבפנים, אבל בעיקר הרגשתי כאילו שירד ממני 0.5 טון, זה פשוט היה מדהים. החברה ממליצה לפי רפואה מהמזרח הרחוק לעשות ניקור רעלים פעמיים בשנה במעבר עונות, וגם רפואת הרמב״ם ממליצה לעשות ניקור רעלים בחגים, בפסח וראש השנה, שזה פחות או יותר בחילוף העונות. מאוד מומלץ, המוצר הזה הוא תומך בסילוק רעלים, הוא תומך בניקוי של איברים ובתיאור הדם, הוא תומך בסיוע לתהליך העיכול, הוא מאזן את רמות ה-PH, אתם יודעים, ככל שאנחנו מזדקנים, הגוף שלנו נהיה יותר חומצי, וככל שהגוף יותר חומצי, המערכת החיסונית הולכת ונחלשת, לכן זה מאזן את ה-PH, ומנטרל, עוזר ותומך בניטרול רדיקלים חופשיים. מוצר פשוט מאוד קל לשימוש, זה בא עם כף קטנה, זה אבקה ירוקה, שמים את זה בקצת מים, זה נראה כמו מרקחה של מכשפות, שעה לפני ושעה אחרי לא צריך לאכול, אם לוקחים כדורים אז שעתיים בין לבין, צריך לשתות הרבה מאוד מים, יש לזה טעם קצת מתקתק, מוצר מדהים, אתם יכולים לקחת את זה מתי שאתם רוצים, אני בדרך כלל נוהג לקחת את זה מוקדם בבוקר, אבל יש אנשים שלוקחים את זה באמצע הבוקר, אחרי הצהריים, מתי שבא לכם, אין לזה באמת חשיבות. ואגב, מי שרוצה לרדת במשקל, חשוב מאוד לעשות ניקור רעלים, כי אם אנחנו לא עושים ניקור רעלים ויש לנו רעלים בתוך השומן הבטני, שזה עתודת האנרגיה של הגוף, הגוף לא ייתן לנו להיפטר מהשומן הזה, כי לא, זה בעצם כאילו לגרום לנו לשחרר את הרעלים לתוך מערכת הדם שלנו, ולכן מאוד חשוב לעשות ניקור רעלים. האומגה Q זה תערובת של אומגה 3 וקואנזים Q10. האומגה 3 של אריקס זה עשוי משמן דגים, אבל שמני, מדגי עומק, סרדינים ואנצ'ובי. זה מאוד חשוב, כי הרבה מאוד מתעשיית האומגה 3 מורכבת מתעשיית הדגה, תעשיית הדגה שנמצאת קרוב לחופים, שמאוד מאוד מזוהמים, ולכן כדי שהאומגה, כדי שהשמן יהיה נקי לגמרי, מזקקים אותו, וזה תמיד מצחיק אותי כביוכימאי, שמזקקים את השמן, בעצם גורמים לחמצונו, והאומגה 3 זה בעצם נוגע, קודם כל הוא נוגע חמצון מאוד מאוד חזק, אגב, הוא אחד הנוגדי חמצון החשובים, כי גם בשביל המוח הוא בין החומרים הבודדים שיכולים לעבור את קרום הדם של המוח, ויש הרבה מחקרים בתחום של אומגה 3 שתומכים לעכב התפתחות של מחלות מוח, ועל זה אתם יכולים לקרוא בנפרד, זה לא קשור לאריקס. הם שמו יחד עם זה חומר שנקרא קואנזים Q10, שזה חומר עקרונית שהגוף שלנו מייצר. זה חומר בין החומרים החשובים שמשפיעים על מעגל אנרגיה של הגוף, אוקיי? מה זה מעגל אנרגיה של הגוף? זה אם אנחנו אוכלים 100 קלוריות, אז יש מעגל שהופך את מה שאכלנו לאנרגיה. ואם המעגל הזה לא עובד בצורה מיטבית, אז אנחנו לא נייצר מספיק אנרגיה כדי שכל המערכות שלנו בגוף יעבדו, וזה בעצם התמיכה שהמוצר הזה נותן למערכת החיסונית שלנו, כי אם אין לנו מספיק אנרגיה, אז המערכת החיסונית שלנו לא תעבוד כמו שצריך. זאת החשיבות. המוצר הזה הוא פשוט מוצר גאוני, כי זה שילוב פשוט מנצח. הקואנזים Q10 הוא גם אנטי-אוקסידן מאוד מאוד חזק, והוא תומך
בסיוע לשמור על רמות הבריאות מבחינת קולסטרול, מסייע, תומך במזעור של החמצון של ה-LDL, שזה הקולסטרול, מה שנקרא הקולסטרול הרע, וזה, אין קולסטרול רע באמת, זה פשוט הקולסטרול שמתחמצן, ואז הוא שוקע בתוך העורקים שלנו וגורם לסתימות העורקים. בקיצור, מוצר נהדר, זה מוצר נהדר גם לספורטאים, הרבה מאוד ספורטאים שלוקחים את המוצר הזה, מרגישים שיפור בביצועים שלהם, מי שספורטאי בטוח יודע על מה אני מדבר. הביופרו-קיו זה רק הקואנסים Q10, מוצר שהוא חובה לכל בן אדם שמעל גיל 35 ומעלה, בעיקר לאנשים שיש להם קולסטרול גבוה ולוקחים תרופות להורדת קולסטרול, כי התרופות האלה, הסטטינים, בעצם מבטלים את הייצור של הקואנסים Q10 בגוף, ושזה מדהים אותי איך רופאים לא ממליצים ישר לקחת את ה-Q10, יש הרבה אנשים שפתאום חולים, כאילו, אז הקולסטרול שלהם נמוך, אבל הם פתאום חולים בכל מיני מחלות, אוטואימוניות או דברים כאלה, והם לא מבינים למה, וזה בדיוק קשור לעניין הזה, שמעגל האנרגיה שלהם לא עובד בצורה מיטבית, ולכן מערכות הגוף לא פועלות כמו שצריך. המוצר הזה הוא מוצר ייחודי, כי הקואנסים Q10 של המוצר הזה הוא בדיוק הקואנסים Q10 שהגוף שלנו מייצר, הוא בין פי 4 לפי 10 יותר יעיל או יותר מסיס מ-Q10 שמוכרים רוב החברות. מוצר שמאוד מומלץ לכולם. מגניקל די. אני מניח שכולכם יודעים מה זה סידן, ורובכם יודעים בשביל מה אנחנו צריכים סידן. שאלה שאני תמיד שואל, בשביל מה צריך סידן? רוב האנשים שואלים, אומרים שזה בשביל העצמות, אז התשובה הזאת היא לא מדויקת. העצמות הם רק המאגר של הסידן. הסידן, החשיבות שלו הוא בעיקר למוח. יש מולקולה של סידן כמעט בכל סינפסה, איפה שיש תקשורת במוח שלנו, זה החשיבות. והסידן גם משמש לכל מיני מעגלים בתוך התאים שלנו, וזה החשיבות של הסידן. עכשיו, כדי שהסידן באמת ילך לעצמות ולא ילך להסתובב חופשי בדם, דוקטור איסטרן מתוך המחקרים שלו הוא מצא שכדי שהסידן ילך לאן שהוא צריך, הוא צריך לבוא בפורמולציה, במתכון מדויק, יחד עם מגנזיום, ויטמין D, 3, וויטמין K2. עכשיו, התערובת הזאת פשוט גורמת לסידן ללכת ישר לעצמות, כי אחרת הסידן יסתובב לנו בדם. אני יכול לספר לכם על אמי, שהיא היום בת 92, אישה פשוט מדהימה, אבל היא חולת לב מגיל 33, מה שאני הייתי בן שנה, אני יכול לספר לכם שהיא עברה 7 צנתורים, היא הייתה כאילו, חולת לב כל החיים, היא הייתה חולת מאה שאני מכיר אותה, והתחילה עם בריחת סידן, אוסטיאופורוסיס, מגיל די צעיר, ופשוט היו מזריקים לה סידן, והיום אני מזדעזע מזה, כי זה שהיום מזריקים הסידן לבד, זה אומר שהסידן פשוט הסתובב לבד בתוך הדם, וזה שעשו לה 7 צנתורים זה בגלל הסתימות, שחלק מזה הסידן היה אשם בזה. היום היא לוקחת המגניקל די, ואני יכול להגיד לכם שהיא עוד מעט בת 92, חברים שלי פה באריקס יודעים שבגיל הזה היא כבר נפלה כמה וכמה פעמים, והיא לא שברה שום דבר, בזכות התמיכה שהמוצר הזה נותן לגוף שלה, ואני יכול להגיד לכם בוודאות, כי לפני זה, לפני שהתחילה לקחת את המוצר הזה, היא אפילו, היה לה אוסטאופורוסיס כל כך קשה, שאפילו שברה 4 חוליות מזה שהיא הרימה הציץ. זה עד כדי כך המצב שלה היה גרוע. המוצר הזה הוא נהדר, מי שעושה ספורט ויעזור לו לתמוך בשרירים, שלא תפסו לו השרירים. מוצר שחובה לכל אחד, הרבה אנשים תמיד אומרים לי, טוב, אם אנחנו צעירים, אז אנחנו לא צריכים. המוצר הזה הוא חשוב מאוד, אפילו לילדים, אתם יודעים שכשילדים מתפתחים, הם הכי צריכים את התמיכה בשביל שהגוף יתפתח כמו שצריך, העצמות גדלות,
מוצר מאוד מאוד חשוב. המוצר הבא זה המועה, שהמועה זה בעצם המוצר שבגינו אני נמצא פה. אני אספר לכם ממש סיפור קצר. לפני קצת יותר מ-20 שנה, תמיד הייתי ספורטאי, הרמתי משהו מאוד כבד בעבודה, ונקרע לי השריר בבטן התחתונה. אני התעלפתי שם, עשו לי ניתוח, אז תפרו אותי ממש מצד לצד, וכנראה שתפסו לי משהו כשתפרו אותי, ואני סבלתי מכבי תופת באחד הפינות של הניתוח, כנראה תפסו איזה עצב, אפילו הרגשתי כאילו שממש יש לי פינצי, ששכחו פינצטה בפנים, ועברתי במרפאות כאב ומלא מלא רופאים, עד שהגעתי לגסטרואנטרולוג, שזה רופא של מערכת העיכול, והוא בלי לבדוק אותי יותר מדי, פשוט נתן לי כדורים נגד כאבים, לקחתי במשך הרבה מאוד שנים, כמעט 10 שנים, כדורים נגד כאבים, ולפני קצת יותר מ10 שנים התחלתי עם כאבי תופת במפתח הלב, ולי יש היסטוריה של אמא שלי חולת לב מגיל מאוד צעיר, אביה ביולוגי נפטר בגיל 44 מדום לב, ולכולנו יש קולסטרול גבוה, אני אחד מ5, והגעתי פעמיים למיון עם חשש להתקף לב, אבל כנראה לא היה לי שום דבר כי אני ספורטאי, אני אוכל בריא. עד שהגסטרואנטרולוג בדק אותי שוב, עשו לי צילומים מכל הכיוונים, אספר לכם רק שכשעשו לי את הצילום מלמעלה, גסטרוסקופיה, מצאו שיש לי הרבה מאוד פוליפים בקיבה, האור של הקיבה, זה מאוד כאב לי, בגלל שהאור של הקיבה היה ממש כמו אור חי, עם החומציות של הקיבה, זה היה קיבה תופת, יש לי בקר בשרפת, שזה כמו התנפחות של הוושת מעל הקיבה, ואז השסתום בין הקיבה לוושת פתוח לגמרי, והמיצים של הקיבה עולים למעלה, זה עושה משהו שנקרא אסופגית, זה שרף לי את כל הוושת. בקיצור, מצבי לא היה מי יודע מה, זה הגיע לרמה כזאת שהרופא בעצם אמר לי שבמצבי אין הרבה מה לעשות, כי היה לי מעל 40 פוליפים, ומצבי מאוד סביר להניח שבמהלך הזמן התפתח לי סרטן. וזה היה בעצם השינוי של החיים שלי, כי אני באותו רגע הבנתי שהרפואה קונבנציונלית, ואין לי שום דבר נגדם, אבל הם לא יודעים לטפל בהכל, וזה שטיפלו בי במשהו אחד ועשו לי נזק במשהו אחר, זה לא באמת, זאת לא הייתה כוונת המשורר. ואני כאיש מקצוע הבנתי שיש חומרים שיכולים לתמוך בשיפור הרקמות של הגוף, וחיפשתי מוצרים אנטי-אוקסידנטים, נוגדי חמצון, והגעתי למוצר אחר, אריקס עדיין לא הייתה קיימת, מצאתי שהוא מיץ עם הרבה מאוד מיצי פירות, המוצר הזה פשוט הוציא אותי, ביטל לי את כל הפוליפים שהיה לי בקיבה, תוך שנה, נשארה איזושהי צלקת, ולצערי הרב, או לשמחתי הגדולה בעצם, לפני קצת יותר מ5 שנים, החברה היא הפסיקו למכור את המוצר הזה בארץ, וככה הגעתי למוצר הזה של אריקס. המוצר הזה הוא בעצם, הוא סוג של מזון על, בנוי מ-36 מזונות עשירים, מכל קצוות העולם, פירות, עם עוד עשירות באנטי-אוקסידנטים וירקות, יש 6 סוגים שונים של פטריות יער, שעליהם יש מחקרים קליניים שהם תומכים בשיפור או בחיזוק המערכת החיסונית. המוצר הזה, ואני עוד פעם אסור לתת הדוויות רפואיות, אבל בפועל מה שהוא עושה הוא כאילו, הוא עוזר לאנשים שסובלים מכל מיני דלקות, להוריד את העוצמה של הדלקת, וזה בעצם מה שזה עשה לי, במערכת העיכול, היום אני חופשי לגמרי מכל הדלקות שהיו לי, אני כבר לא בקבוצת סיכון, לפני 2 שנים בעצם הודיעו לי שאני כבר לא צריך להיות במרכב, כי אני נקי לגמרי, פשוט מוצר מדהים, זה משקה, בשבילי אחד המשקאות הטעימים בעולם, ומומלץ לכל אחד, אנשים שסובלים מכאבים, אתם יודעים, כמעט כל כאב שיש לכם בגוף, הוא נוצר מאיזושהי דלקת שהגוף מייצר אותה כהגנה, אוקיי? והדלקות האלה בעצם גורמות להתנפחות ולכאבים. כשאנחנו חיים בסביבה, כמו שאמרתי קודם, של אוכל לא בריא, לחץ, אוויר לא נקי, אנחנו, ועל זה בדיוק מדבר הרפואה התזונתית, שאנחנו בעצם יצרנו איזושהי סביבה
שגורמת לתעוקה חמצונית, והגוף לא יודע להתמודד עם זה. ולכן כל כך חשוב לקחת תוספי תזונה בשביל לתמוך במערכת החיסונית שלנו. מחלקה נוספת, הסלנדרייז. סלנדרייז זה מחלקה של בקרת משקל. אתם יודעים למה אנחנו מדברים על בקרת משקל? זה לא בדיוק דיאטה, זה ממש בקרת משקל. אחד המחלות שהכי הרבה אנשים מתים בעולם זה עודף משקל. עודף משקל יכול לגרום לסכרת, לבעיות לב ולהרבה מאוד בעיות אחרות, סרטן וכדומה. עכשיו, אתם יודעים, יש הרבה מאוד דיאטות בעולם. ואריקס ממש עשו מחקר למה דיאטות לא עובדות, למה אנשים תמיד, כל הזמן מי שרוצה לעשות דיאטה, כל החיים שלו נמצא במרוץ אחרי דיאטה, אחרי דיאטה, אחרי דיאטה, והם זיהו שיש כמה סוגים של דיאטה, יש דיאטה דיויו, שזה יורדים 20 ליברות ואחרי זה עולים בחזרה 20 קילו, יש דיאטות שאנחנו חייבים להיות מכורים לאיזשהו תכשיר בשביל לשמור על המשקל, ויש דיאטות שאנחנו חייבים להיות מחוברים למסגרת של הדיאטה כל החיים שלנו. אריקס עשו משהו גאוני, והם עשו על זה הרבה מאוד מחקרים, יש אפילו מחקר קליני על המערכת הזאת, והמוצר זה בעצם, כמו שאתם רואים כאן, יש את הטיפות, טיפות יום ולילה, ויש מוצרים שתומכים בתהליך של בקרת משקל. עכשיו זה, תראו, זה מחלקה שלמה, יש רשימה של דברים שמותר לאכול, אסור לאכול, שלא יהיו אי הבנות, צריך לאכול בתקופה שרוצים לרדת במשקל, אנחנו אוכלים 1250 קלוריות, אבל ההרכב של המאכלים הוא כזה, שכלומר יש הרבה חלבון, הרבה מאוד ירקות, קצת פירות, שאתם לא תהיו רעבים. ואתם יודעים שאנחנו אוכלים עם המוח. אחד הבעיות כשאנחנו עושים דיאטה, זה שאנחנו כל הזמן עצבנים, ואנחנו כל הזמן חושבים על אוכל. אז הגאונות של המוצר הזה, זה בעצם הטיפות כאן. טיפות יום ולילה, הטיפות יום, אנחנו לוקחים אותם 3 פעמים ביום, לפני הארוחה, יש סימון כאילו על הפיפטה של אנחנו אוכלים, במוצר הזה יש רכיבים שכמובן מורכב ב-100% רכיבים טבעיים, הם עוזרים לנו לשלוט בתיאבון ולהגדלת תחושת השובע. הטיפות לילה הם בעצם משפיעים באופן חיובי על ההורמונים הקשורים עם תחושה של רעב ותשוקות אכילה. חברים, כל מי שעשה את התהליך הזה, ואני לא אספר לכם סיפורים מארצות הברית או מהעולם, יש כבר מאות אנשים שעברו את התהליך הזה פה בארץ, כולם, אין 100% הצלחה, אבל יש מעל 90% הצלחה. המוצרים האלה בעצם גורמים לנו, אחד, קודם כל לשרוף את השומן הבטני ואת השומן התת-אורי בו זמנית, כי בדרך כלל עושים דיאטה, קודם כל שורפים את השומן התת-אורי הרבה פעמים, אנשים גדולים, הם מרגישים שהם ממש עושים דיאטה וזה עובד נהדר, כי יורדים מאוד מהר 3-4 קילו, ואז פתאום נתקעים, ואז עוברים לדיאטה של אכילה אפילו של עשב חיטה או פטרוזיליה, שזה משהו מגיל, ולא יורדים כלום. מה שקורה לגוף שלנו, זה שהגוף שלנו נכנס לסטרס, זה כאילו נדלקי את האורות האדומות, ואומר, סכנה, סכנה, ובעצם השומן הבטני שעוטף את כל האיברים הפנימיים זה עתודת האנרגיה של הגוף, והגוף פשוט לא ישחרר את השומן הזה, כי הוא נמצא בסטרס. בתהליך של אריקס, אנחנו לא נכנסים לסטרס. אנחנו בעצם נותנים לגוף שלנו, קודם כל זה מעלים חשקים, לא את כל החשקים, אל תדאגו, זה בעיקר את החשקים לאוכל. אנחנו, זה גורם לנו להיות במצב רוח טוב, ואם תתנסו אתם תראו שבעצם אפשר לרדת במשקל בכיף. אחד הדברים המדהימים זה שזה עוזר מאוד בהורדה בהיקפים, אנחנו תכף נראה. הטיפות לילה לוקחים אותם לפני השינה, יש הוראות בדיוק כמה צריך, ותראו, העסק הזה פשוט עובד נהדר, מתחילים 3 ימים לפני שמתחילים את הדיאטה,
לוקחים את הטיפות, אחר כך עושים את התהליך, עד שמגיעים למשקל הרצוי, מפסיקים את הטיפות, אחרי 3 ימים, ורוב האנשים, אני אומר לכם, 90% הצלחה, לא חזרו, וחברים, אני מדבר איתכם על אנשים שכבר עשו את התהליך הזה לפני 5 שנים ו-4 שנים, אנשים שירדו לא מעט במשקל, הצלחה פשוט מדהימה. החומרים שתומכים זה בעצם שייקים, אחד זה הפיור נוריש, שזה תחליף ארוחה, רק 110 קלוריות, ללא, הוא בעצם רופר וללא אלרגנים, ללא גלוטן, ללא סויה, יש בפנים כל מה שהגוף שלנו צריך מבחינת חלבון אפונה, חלבון שקדים, חלבון אפילו חמוציות, יש פרוביוטיקה, פרביוטיקה, יש לזה טעם וניל. אני הרבה פעמים עושה לי ארוחת בוקר, את השייק הזה, זה פשוט מאוד נוח, בעיקר שאני יוצא מאוד מוקדם בבוקר, אם אין לי זמן, אני לא רוצה לאכול מאוד מוקדם, אני לוקח את זה, יש לזה ממש טעם של גלידת בן אנד ג'ריס, אם אתם אוהבים, פשוט מוצר מדהים. המוצר השני הוא בעצם תומך בשריר, כשאנחנו יורדים במשקל, אז יש גם עיבוד של מסת שריר, יש במוצר הזה, יש כל מיני חומצות אמינו חיוניות, שתומכים בבניית שריר, תומכים באנרגיה, מוצר הזה גם בשימוש אנשים שעושים חדר כושר, יש לו טעם קקאו, מוצר פשוט סופר טעים ונפלא. יש את הביוטי בוסט שזה תוסף יופי בטעם הדרים, כפית קטנה, אפשר להוסיף אותו לשייק או לניץ או למה שאתם רוצים. החומר הפעיל זה חומר שנקרא אורנטום, ויש כל מיני שהוא אנטי אוקסידנט שמופק מקליפות של הדרים, הוא עוזר לכל החלבונים שנותנים האלסטיות, הקולגן והאלסטין של האור, בשביל שהאור יראה יותר טוב, כי אנשים שיורדים הרבה מעט ממשקל, לפעמים לא כל כך נראים טוב, זה פשוט תומך במראה יותר טוב של האור. זה גם תומך, יש הרבה נשים, אני יכול להגיד לכם מתוך הניסיון שלנו פה בארץ, שיש להם בעיה של אובדן שיער, לצערנו הגברים זה לא עוזר לנו, אבל הרבה אנשים אומרים שזה פשוט עצר את הנפילת שיער, וזה משפר פשוט את המערך של האור, של הרקמות הרכות, בצור נפלא. תוסף נוסף, שהוא תוסף פשוט מטורף, יחסית חדש, זה ה-Giving Greens, בכפית קטנה יש בעצם שווה ערך של בין 900 לקילו ירקות, בכפית קטנה שאנחנו יכולים לקחת, חבר'ה, אנחנו, אף אחד מאיתנו לא אוכל קילו של ירקות, זה גם לא כלכלי וגם זה לא אפשרי, הם בעצם מייבשים, מפיקים, עושים מיצוי של כל הערכים התזונתיים שיש בירקות, בתהליך מיוחד שלא מאבד את הערכים התזונתיים שלהם, המוצר הזה תומך בבריאות הלב וכלי דם, תמיכה בצמצום מתח חמצוני, תמיכה במערכת העיכול, בקיצור מוצר פשוט מדהים, זה משהו שאצלנו בתפריט אפשר להוסיף אותו לשייק, ושאר להוסיף אותו לכל מקום שאנחנו רוצים באוכל. התמונות האלה זה אנשים של הקבוצה הישראלית שלנו, יש פה את אריאלה ויש פה חברות נוספות, אני תמיד מאוד אוהב לדבר על שירה שהיא חברה טובה שלי, היא כבר עברה את גיל ה-70, היא ירדה לפני 5 שנים קצת יותר מ-24 קילו, תוך קרוב לחצי שנה, היא הייתה, כמו שאתם רואים בתמונה כאן, היא הייתה מאוד גדולה, עם אישה שמאוד אוהבת להתחבק, היא הייתי מחבק אותה, פשוט הייתי, הידיים שלי היו נשארות פתוחות, היום אני יכול לחבק אותה ולסגור את הידיים מאחורה, וזה כבר עברו 5 שנים, וזה פשוט נהדר, אתם מוזמנים לעשות את התהליך הזה, ולהצטרף למאות אנשים פה בארץ, שעברו את התהליך הזה בהצלחה. מוצר נוסף שהוא מאוד חשוב, זה הפיוריטי. הפיוריטי זה בעצם מחלקה של סינון מים, יש גם סינון אוויר, אבל פה בארץ יש רק את הסינון מים. יודעים שהגוף שלנו מורכב מיותר מ-80% מים, ומאוד חשוב שאנחנו נשתה מים נקיים.
המוצר הזה הוא מוצר מטורף, אני יכול להגיד לכם, הוא מסנן מים פי 10 ממכון התקנים האמריקאי, הוא מסנן וירוסים, יש טבלה מי שמעניין אותו, יש נתונים של החברה, הוא מסנן מעל 95% כמעט מכל דבר שלא טוב לגוף שלנו, גם חיידקים, וירוסים, כימיקלים, פלואור, וכל מיני דברים אחרים, כלור. עכשיו, כמו שאתם רואים פה, אם אתם רואים אותי בתמונה הקטנה, אתם יכולים לראות את הבקבוק, יש הסנן, בעצם זה המוצר, אנחנו יכולים להכניס מים מכל מקור מים, זה יכול להיות מנהר, מברז, מכל מקום בארץ, למלא את המים, וברגע שיש לכם מים איתכם כל הזמן, אז אתם תשתו, אנחנו צריכים לשתות בין 2.5 ל-3 ליטר מים ביום, בשביל להניע את כל המערכות שלנו בגוף, זה גם מאוד כלכלי, כי במקום לקנות 2-3-6 בקבוקים של חצי ליטר של מים מינרליים, שהם גם לא הכי בריאים שבעולם, לא הכי נקיים שבעולם, זה הרבה יותר יקר, הסנן הזה מחזיק בין 2.5 ל-3 חודשים, זה טוב ל-455 ליטר מים, אז תעשו את החשבון שלכם, המוצר הזה זכה במוצר השנה ב-2012 וב-2017, הוא נמצא בשימוש ביחידות מובחרות בנייבי האמריקאי, בקרוב אולי זה גם יהיה ביחידות טבעית פה בארץ, בצבא, מוצר פשוט נהדר, הוא נמצא איתי לכל מקום שאני הולך. מחלקה נוספת זה מחלקה של שמנים מטרים, שמנים מטרים טיפולים, דווקא על שמנים מטרים כן יש הדוויות רפואיות, אריקס בעצם קנו טכנולוגיה מאיזשהו מדען רוסי שהוא הצליח לתת למולקולות שעוזרות בשמנים האתרים הרבה יותר אנרגיה ולכן הם מאוד מאוד יעילים. לאריקס יש 4 תערובות, תערובת ראשונית זה נקראת קאן, קאן כשמו הוא זה תערובת של שמנים אתרים שממש מרגיע. אם אתם בחדר ואנחנו נשים בדיפיוזר את המוצר הזה ועשו לנו את התרגיל הזה באחד האירועים באריקס בארצות הברית, פשוט אתם תהיו כל הזמן עם חיוך על הפנים, זה משפר מצב רוח, המוצר הזה מאוד עוזר לאנשים שקשה להם לישון, לילדים קטנים, לאנשים מבוגרים, אמא שלי למשל, שמה ממש כל ערב לפני השינה, מורחת בכפות הרגליים, והיא פשוט הולכת לישון במקום עם כדורי שינה, מסייע נגד חרדה, יש ממש רשימה גדולה של מה המוצרים האלה עושים, יש לזה ריח נהדר. האייס הוא לשימוש כמובן חיצוני בלבד, הוא נגד כאבים. אם אתם, אני למשל עושה ספורט, עשיתי תנועה לא נכונה, מתחילים כאבים, אני פשוט לוקח 3 טיפות, שם קצת שמן קוקוס, פשוט בשביל להרחיב את היכולת שלי למרוח אותו, וממש זה כמו הוקוס פוקוס תוך דקות, הכאב נעלם, המוצר הזה הוא לא טיפולי, אוקיי? הוא לא יעביר את הבעיה שיש לנו, למרות שכבר שמעתי על אנשים שסובלים מדברים כרוניים, ששימו את השתמשו במוצר הזה לאורך זמן, זה כן עזר להם, אבל אנחנו כמובן לא יכולים לטעון את העניין הזה. המוצר הרביעי זה האסקייפ, מוצר פשוט מדהים, הוא מוצר נגד סטרס, אתם אפשר שמים טיפה וטיפה על הרקות, מורחים בקו הדמיוני של השיער ומאחורה, וממש תוך דקות, אם אתם נמצאים בסטרס, הסטרס כאילו שעשו רופו, והסטרס נעלם, המוצר הזה הוא תומך בכאבי מיגרנות, הוא מאוד, הוא מצוין נגד אלרגיות, למשל, קדחת השחת שאני סובל ממנה, אני יכול להגיד לכם, וזה פשוט מדהים, בשנתיים האחרונות, אני לא צריך לקחת שום דבר, אני פשוט מורח את הטיפות האלה בתקופת האביב בחזה, אני מסניף לעצמי מדי פעם, וזה פשוט העביר לי לגמרי את הקדחת השחת. מוצר הזה, בקיצור, מוצר נפלא, מי שמתעניין במוצרים האלה, שיבקש מי שיזמין אותו, כדי לקבל את הדף לכל הדברים שהמוצרים האלה עובדים. הסנטרי זה המוצר היחיד שאפשר להכניס אותו לפה. המוצר הזה הוא תומך בחיטוי וניקוי, הוא פשוט אנטי-מיקרוביאלי.
אפשר לחטא משטחים, קצת כואב לכם הגרון, לוקחים כמה טיפות, קצת מים, מגרגרים, אנשים אתם סובלים מאפטות, לוקחים קיוטיפ וישר שמים על האפטה, זה שורף את החיים, אבל אחרי כמה דקות כבר לא מרגישים כלום, ולמחרת כבר אין אפטה. אנשים שבאמת מתחילים קצת כאב רואה, קו גרון, אפילו כאבי בטן, זה מאוד עוזר. אנשים שסובלים מדלקות בחניכיים, המוצר הזה ממש עוזר נגד דלקות חניכיים, סובלים מריח רע מהפה, אם הסיבה לריח רע הוא מתוך הפה ולא מהבטן, אז זה מאוד עוזר. חיטוי נגד פטריות, אם מישהו סובל מפטריות ברגליים, וצריך לשים כל מיני משחות של איך הוא תדעו מה עוד זה עושה, למערכת ההורמונלית, המוצר הזה פשוט מורחים את זה בין האצבעות כל בוקר. אני אספר לכם סוד, זה לא פדיחה, אבל אני סבלתי מזה הרבה מאוד שנים, השתמשתי בחומרים שאני שמח שנפטרתי מהם, אני שם ביום את הסנדר כל בוקר, ופשוט הרגליים שלי מדהימות. זהו. הם מוכרים גם כן את השמן קוקוס, הם פשוט הפרידו את הפאזה שמתקשה, שמן קוקוס הוא, כמובן אפשר לאכול אותו, אבל הוא נהדר בטיפול בפסוריאסיס, הוא נהדר לאור, וכמובן הוא בשימוש בשביל שאפשר יהיה למרוח את השמנים האתרים יותר לעומק. יש שתי מחלקות של קוסמטיקה, אני לא הולך להרחיב על המחלקות האלה, יש מחלקה ממש של מוצרי קוסמטיקה שמטפלים באנטי-אייג'ינג וכל מיני דברים מדהימות, ויש מחלקה ג'ווה, שזה מוצרים ייחודיים, מוצר אחד שהוא קרם להבהרה, שזה בעצם הקרם היחיד שאני חושב שיש היום בשוק, שאפשר להיות בשמש אחרי ששמים אותה, כי הוא למן לא מיוצרת מחומצות. החברה, רק בשביל לספר לכם, החברה מתחייבת ל-100% תוצאות. במשחה הזאת שסיפרתי לכם, זה טיפול של 6 שבועות, ואתם יכולים להחזיר את האריזה אפילו ריקה, אם אחרי 6 שבועות לא היו לכם תוצאות, זה מעלים פיגמנטציה, זה מאוד משפר פיגמנטציה. המוצר השני, הקטן הזה, הוא מוצר שעוזר להעלמת קמטים וקמטוטים, תוך 90 שניות אפשר לספר סיפורים כמה שרוצים, תבקשו ממי שיזמין אתכם, שיעשה עליכם הדגמה, זה פשוט מדהים, כל התמונות שאתם רואים פה זה של חברים שלנו, אתם רואים כאן, וזה אחרי 90 שניות, תוצאות פשוט מדהימות, אם זה ממש מעניין אתכם, התוצאה היא, זה אפקט סינדרלה, זה מחזיק מעמד משהו בין 5-6 שעות, אבל אני מבטיח לכם שבקרוב יהיה וובינר ספציפית לנושא הקוסמטיקה, יש גם מוצרי טיפוח אורגניים, כמו משחת שיניים אורגנית וסבון גוף אורגני ושמפו אורגני ומרכך שיער אורגני, המשחת שיניים אני יכול להגיד לכם שהיא פשוט מדהימה, הם בעצם חופשים מכל מיני חומרים שאסור להשתמש, כמו SLS, שיש לו תופעות, אומנם הוא מקציף, אבל יש לו תופעות לא טובות, ידוע כחומר קרצינוגני, ובכלל כל הנושא של הקוסמטיקה זה התעשייה הכי שחורה שיש, אין ממש תקינה והרבה מאוד מהחומרים, אם תסתכלו במוצרים שאתם משתמשים, תעשו דוקטור גוגל אפילו, שאני לא תמיד תומך כי דוקטור גוגל לא יודע הכל, אבל הוא יודע לא מעט, ואתם תראו שכתוב שם שהרבה מהרכיבים ממש יכולים לגרום לנזק פיזי של ממש. חברים, המוצר האחרון שאני אדבר עליו, ואני עושה קצת ספוילר, זה מוצר חדש שאריקס הולכים להשיק בקרוב, הם כבר פעמיים עשו לנו טיזר, נתנו לקנות אותו בימים ספציפיים, המוצר הזה קוראים לו אליט, הוא מוצר פשוט מדהים, זה אבקה ששמי בתוך מים, 0.5 ליטר מים, מהסקנים, מי שמספיק זקנים, אתם זוכרים את הזיפ, אז זה משהו דומה, אבל בפנים יש חומרים, יש נוגדי חמצון, יש עשבים הסתגלותיים, ויש חומרי תזונה שפשוט
תורמים להרבה מאוד דברים. זה למשל עוזר לייצב את הקולגן ואת החומצה ההיאלורונית בתוך העור בשביל לשפר את המראה של העור, הוא מוריד את הקורטיזול, וזה בעצם נותן לנו את ההרגשה, כאילו זה נותן לנו את האפשרות להיות במצב רוח יותר טוב, זה תומך בזה שנהיה פחות עייפים, זה תומך באלסטיות של העור שלנו, הוא תומך במערכת מערכת העיכול שלנו, הוא בעצם עוזר להילחם נגד התקצרות של הטלומרים בעור שלנו, ובכלל בכל האיברים שלנו, ולגרום לזה שכל הרקמות שלנו יהיו יותר אלסטיות. זה תומך בבריאות מנטלית, להיות בפוקוס, וזה נותן לנו בעצם שקט נפשי, מוצר מדהים. אני יכול לספר לכם שאני קניתי בפעם האחרונה שאפשרו את זה, ובקרוב, לא רוצה לעשות ממש ספוילר, אני לא אגיד מתי, אבל תהיו קשובים, כי בקרוב אפשר יהיה לקנות את המוצר הזה, ממש הם הולכים לתת יום אחד עוד פעם לקנות את זה. אני מומלץ לכולכם שתנסו אותו, זה פשוט, אתם יודעים, אחד הדברים שאני מאוד אוהב במוצרים של אריקס, שכולם מוצרים תוצאתיים, זה פשוט מוצרים שבאמת גורמים לנו, אני יכול לספר מה שאני רוצה, אבל תנסו אותם ותרגיש אותם, אוקיי? אסור שוב לתת התוויות רפואיות, אבל אי אפשר להתווכח עם הרגשה שלכם שתנסו את המוצרים של אריקס. חברים, אני מקווה שנהניתם,